את לא מאמינה, מה לא לתוכנית שלנו. אפרת סיפרה לקירקי ודקל את האמת. אוקיי, אבל אני... לא מבינה, היא צעקה עליי. אפרת הזאת פשוט צרכה עליי מול כולם, היא צרכה עליי מול כל החניכים, והכי גרוע שבסרמן לא מבין, למה אפרת יורדת עליי ככה? עוד אחר כך היא מספרת לי שקירקי ודקל התנשקו לו מול הפרצוף, כאילו בכוונה לדרוך לי על הפצעים. אני מבינה. אני אחשוב על פתרון ואני אחזור עליך אחר כך, אוקיי? מה אחר כך? את לא שמעת מה אני אומרת לך? גם ככה דקל שונא אותי, עכשיו מבחינתו אני בטח בחוקה. עוד מעט היריניקיות יחזרו הביתה, אבל אני נשארת בכנען לתמיד. עכשיו דקל יגרום לכולם לשנוא אותי. עמית, תקשיבי, אני אטפל בזה. אני מבטיחה, טוב? אני אחזור אליך אחר כך. אפילו לא יודעת איך אני אוכל להסתכל לדקל בעיניים מהיום. אחזור אחר כך? לא, ממש לא, אני כבר מסיימת. מה זה, מי זה שם? קירקי, היא באה לקחת משהו שהיא שכחה כשהן ישנו פה. זה כנראה בארון שלי, קירקי. טוב, עמית, אני אתקשר לך אחר כך, טוב? וואי, איזה ככה צייה היא, מה היא תקעת לך? תקשיבי, שחר בא היום לסטודיו של דינה, והוא התנהג ממש מוזר. מוכנות? אנחנו צריכות לצאת אל הטשיה. טוב, אני אשים נעליים, אני אסתר קצת. איזה מרגש. אני בדרך אליך. טוב, אבל אל תנתקי. בואי נדבר עד שתגיעי. סבבה, אז בינתיים אני אספר לך את המשך עלילות אהבות ושקרים על הנובלה החדשה שאני כותבת מאז שהגעתי לפה. אני גם משתתף בה. ברור, אנחנו הגיבורים. היי! שימי לב לאן את הולכת! סליחה, את התנגשת בי! יופי, עוד חוצפנית, גם את וגם אחותך. ודרך אגב, תגידי לה ממני, שימי עוד פעם, תגיד ללילה שאני קרצייה, אני נש... על מה את דברת? אחותך באה ללילה כשאני ולילה היינו באמצע שיחת טלפון מאוד חשובה, אמרה לה לנתק שאני באמצע משפט ועוד איזה להגיד שאני הקרצייה. מתי זה קרה? הרגע. אחותי נמצאת אצל לילה עכשיו? גם שהרגע אמרתי, יש לך בעיות שמיעה או מה? גייל. הלו? את איתי? נו, מה קורה לילה? אני לא רוצה שנאחר. אפילו סידרת את השיער שלך כמו שאני אוהבת, יפה שלי. לא דמיינתי את הרגע הזה ככה. אני באמת מאושרת. הכל בזכותך, אמא. את שמרת עלינו, את הבאת עלינו את קירקי. את כדורה חזקה ואישה מדהימה. אימא מושלמת. סליחה שאני כל כך רגשנית. זה בסדר. גם לי יש נאום רק שני. בכל זאת מותר לי, לא? היום, כי אני הופכת את שתיכן לקדברות, וגם כי אני עוזבת את הקדברות בעצמי, והייתי רוצה לאחל. אביגיל. מה את עושה פה? לא אמרת שקבעת עם דקל? כן, רק ברגע האחרון... אולי תחסכי ממני עוד שקר, טוב? אתמול חזרתי באמצע ערב גיבוש לבדוק איך את מרגישה. בכלל לא היית שם. אחרי זה אני רואה אותה חוזרת לחדר עם לילה. ועכשיו זה? אולי תגידי כבר את האמת? אני לא יכולה. תסבירי לי מה קורה כאן, שאני נשבעת לך שאני לא מדברת איתך יותר בחיים. לילה היא אחותי התאומה. ואלנה היא אמא הביולוגית שלי. בגללה נגענו לכנען. גלגלצ.